בוקר טוב לכולם. א', אני מתנצל באמת שאני לאחר דבריי אסע לירושלים, וב', תאמין לי שאני לא סומך עליך אשר, אחרי מה שהיה בשנה שעברה. וא', אני רוצה לברך את כל באי הכנס. אנחנו למעשה ממשיכים בפיתוח מרכזי ההגנה. אני מקווה שבחודשים הקרובים אנחנו נפתח בנצרת או בנצרת מרכז הגנה, ואני מקווה שבהמשך יש לנו את אשקלון על הפרק, והמטרה באמת להגיע לשמונה מרכזי הגנה בסיכומו של דבר. אין ספק שכנס כזה הוא כנס שמפתח ידע ובעצם משפר את היכולת התפקודית שלנו. חשוב לי להגיד כמה דברים בעניין הזה, וחלק מהאקטואליה האחרונה. א', אנחנו מפה אני מוסר, וגם בשמכם, כמובן, אנחנו מקווים שהילדים יחזרו הביתה בשלום. מדובר באירוע קשה מאוד שמעסיק את מדינת ישראל. ואני שאלתי את עצמי, כבר מאשימים את המשטרה, כן? שהיה את אותה שיחה שלחש, נחטפתי. אני אתן לעצמי שיש כאלו מאות שיחות ואפילו אלפי שיחות ביום. ואני שואל את עצמי על האיתותים שלנו לפעמים מול הילדים. כמה דיווחים אנחנו מקבלים וכמה אנחנו יכולים באמת להתמקד לפעמים בדבר האמיתי. וזה אחד מהבעיות שאנחנו נצטרך לחשוב עליהם, איך אנחנו ממפים ויודעים באיתות נכון, ואני מיד קושר את זה לאיתותים שלנו כאוסיות לחוק נוער. עם הדיווחים הרבים שאנחנו מקבלים, איך אנחנו יודעים למפות ולדעת לטפל בעיקר ולא ללכת לאיבוד בעומס הדיווחים. אז יש כמה מערכות שאנחנו מפתחים במשרד, ואני מקווה מאוד, כגון המגן, שאנחנו נוכל להגיע למצב שבאמת נוכל למפות ולהתמקד בעיקר. דבר נוסף שהופיע באקטואליה האחרונה לצערנו, זה רצח שני הילדים על ידי אביהם בצורה ברוטלית. חשוב לי להגיד לכם שאת התופעה של רצח ילדים בעקבות גירושים מכוערים, אנחנו מבינים את המגמה. בשנים האחרונות אנחנו נתקלים בעוד ועוד תופעות של רצח ילדים כתוצאה מנקמה. לא משנה כרגע הסיבות, בטח אין סיבה אחת ראויה אפילו להצדיק את העניין הזה. היה לנו את האירוע הנוראי בעמק חפר, היה לנו את האירוע הנוראי שאבא שחנק את ילדותיו בדרום, בפזורה הבדואית, וכן הלאה וכן הלאה. תופעה שאנחנו נדרשים, א', לשנות את ההנחיות שלנו ולהבין שהיום גירושים בקונפליקט גבוה, כאשר משתמשים בילדים כצד בסכסוך, אנחנו צריכים להגדיר את הילדים האלו כילדים בסיכון ולפעול ולשמור על הילדים, להוציא אותם מהקונפליקט עצמו. וזה בהחלט תופעה שאנחנו נדרשים לתת לה פתרון. בימים האלו אנחנו שוקדים על ועדת סילמן, שהמטרה העיקרית, א', לבחון מחדש את כל המדיניות שלנו מול ילדים בסיכון, ואנחנו באמת הולכים פה בשני מישורים. מישור אחד, לבחון האם אפשר לפתח יותר משאבים בקהילה על מנת לחזק את התא המשפחתי, אבל מצד שני, איך אנחנו גם דואגים למוגנות של הילדים בצורה הטובה ביותר. ועל כך אני רוצה לברך א', את השיתוף פעולה בינינו אשר, וכמובן לין, שהיא דמות המפתח בעניין הזה, אישה שנרתמה ותורמת ממרצה ומעונה לפיתוח המענים. אני רוצה להודות פה לנציגי המשטרה, אני חושב שהשיתוף פעולה באותו מרכז, באותו תא שטח, בין כל הגורמים עצמם, על מנת להבטיח שבעצם גם החקירת ילד, או בעצם המענה באותו מקום שנקרא מרכז הגנה, הוא יהיה פשוט וידידותי, ויעניק בעצם את ההגנה הראשונית לילד. אז שיהיה לכם יום השתלמות מוצלח,
ואני כולי תקווה שבשנה הבאה כבר נהיה אחרי 6 מרכזים לקראת השביעי והשמיני. בהצלחה ויום מענה.